אבא סאלי ידע להעריך את התפילה של הרב. אני, באחד מימי חמישי, כשהרב היה גם דיין, עדיין לא היה לו נהג, לא היה לו כלום. באחד מימי חמישי אחר הצהריים הוא מגיע לרב, הוא בא הביתה ואומר לרבנית, הרבנית, אני מרגיש צורך לנסוע לבבא סאלי. הרבנית, הזדמנות כזו לבבא סאלי, גם היא רוצה לבוא. זאת אומרת, למה בחרת דווקא יום חמישי, אני מכינה לקראת שבת? יום אחר נלך. אבל לא, אני מרגיש צורך ללכת אליו עכשיו. הרבנית אומרת, בוא נלך. איך נוסעים לנתיבות? נוסעים מהתחנה המרכזית לרמלה. מרמלה אוטובוס לנתיבות, כך היה אז. מגיעים לבבא סאלי, הרב אליהו דופק בדלת. השמש הרגיל לא היה, התחלף, מי שמכיר את הרב. ואז הוא אומר לו, מה? אתה בא לבבא סאלי, אתה לא יודע שמיום ראשון הוא בצום? לא אוכל? אז מה בסדר, תגיד לו שמרדכי אליהו היה פה. בבא סאלי שומע, זה בית הקטן שלו, זה לא מה שאתם מכירים היום, כן? בבא סאלי שומע, מרדכי, תגיד לו שייכנס, שיבוא. הוא נכנס, אשתו של הבבא סאלי מקבלת את הרבנית ואת הרב, נראית לו, אוי, איזה טוב שבאת, אני מתחננת בפניך. תשכנע את בעלי שיוכל, הוא חמישה ימים בלי אוכל, צם. תשכנע אותו שיוכל. בסדר. הוא נכנס לבבא סאלי, בבא סאלי סוגר את הדלת, הרב, אשתו של הבבא סאלי והרבנית בסלון, בחדר של הבבא סאלי. ואז אומר לו הבבא סאלי, חיכיתי לך, איפה היית? אומר לו, מה, למה חיכה לי כבודו? אומר, יש גזרה קשה שאמורה ליפול על עם ישראל, ואני מנסה בתפילות, ואני צריך עם כוונות, ואני מתפלל שתגיע לפה. הנה באת, בוא נתפלל. הם יושבים, ככה מספר לי הרב, שעה ורבע. יושבים שניהם בחדר, לא מדברים כלום, רק תפילה. רק תפילה. אבא סאלי הביא לו כמה תפילות, ישבו ו... אחרי שעה ורבע, דופק אבא סאלי על השולחן וקורא לרבנית שלו. בואי תביא לנו עכשיו סעודה כשלמה המלך. איך אומר לי הרב? כל הברכות והתפילות שיש במרוקאית קיבלתי באותו רגע. היא חשבה שאני שכנעתי אותו שיוכל. מה שעשינו בעצם התפללנו. בסדר. הם יושבים שם, בעשרה לאחת עשרה בלילה, רבנית אליהו מסתכלת על השעון. אומרת, הרב, עשרה לאחת עשרה, האוטו האחרון מרמלה לירושלים ב-12, איך נספיק? הבבא סאלי שואל אותו, מה היא רוצה? אז הרב מסביר לו, אל תדאגי, האוטו יחכה לכם. טוב. אחרי 10 דקות, פרקו ברכת המזון, יצאו. מגיעים לרמלה ב-12:25. הם יורדים בפתח של התחנה המרכזית, רוצים ללכת לרציף של ירושלים, אומרת לו הרבנית לרב אליהו, נו, תראה, 12:25, מה נעשה עכשיו פה כל הלילה? אמר לרב אליהו, מה, אין לך אמונת חכמים? הוא אמר שאותו יחכה לנו. מגיעים לרציף, האוטובוס עומד. הנהג מנמנם. הרב התלבט, להעיר אותו, לא להעיר אותו, אבל הוא רוצה להיכנס פנימה. אז הנהג חש, כן, לאן אתם צריכים לירושלים? יש, האוטו לא מתניע, הזמנו אוטו חילופי מתל אביב, לא יודע מתי זה יגיע, תעשו את החשבון שלכם. טוב, אז הרב שואל, אפשר לעלות בכל זאת, לשבת, לחכות? אמר לו, בבקשה. הרב הרבנית עולים, יושבים מאחורי הנהג. רוב הציבור, קורב האנשים בעזה, מנמנימים. הם מנמנימים, ואז הרב ככה מסתכל שאף אחד לא שומע, אומר לנהג, אתה יכול להתניע? הוא מסתובב אליו, עם הרב אליהו, אבל תגיד לי, אתה מבין בחונאות, אתה בטח רב. מה לך ו... אמרת לך, תנסה להניע. טוב, הוא מנסה להניע, מתניע, אוטו מתניע. שם רוורס, אוטו נוסע ברוורס. אבל אלם. אבל תגיד לי, אתה אליהו הנביא? אומר לו, לא, אני אליהו מרדכי.